כי אתם מפריעים לי, ואני לא רוצה לרסס אתכם. קדימה, בוא אחורה. קדימה, קדימה. קדימה, לעלות, אתה יכול לצלם אותי, קוראים לי טל, אתה יכול לעלות למעלה, יאללה, קדימה, בבקשה. בוא, מועלם. Now he has the border policeman, he has sound bombs and he is ready to use it. And now we see the bulldozer demolishing the house. This house, in 1 week of building, just 3 or 4 minutes of demolition. This is the democratic of Israeli country. Thank you.
בואו למטה, נטע. נאסר, צלם אותנו, נו. צלם. איפה אליאן? נאסר, תעשה לנו תמונה. אליאן, אני חושב העבודה הזאת לא מתאים לה. אולי תחפשי עבודה אחרת, משהו אחר. אין לה. חתומה, 5 שנים. חתומה 5 שנים. תן לנו תמונה, נאסר. לא. תודה.
دي ثورة. ماما انا متفاجئة انك انت شنابه وين الخير تبعتك؟ ايه لما نشوف هلا وين هلا ما تخلص يا بنت خلص اليوم ما تخلص يلا ايه الو تا افو دوتشي لي سليمان افو مين سليمان انت متسلم انا متسلم كان انت لك اخته ببكره انا لا ادري افو دوتشي الخام وكاب لاما معكاب وما له عصا شو مدبر انا تسلمت الكل انت خبر على زمان انا تسلمت الكل انت توتخ انت توتخ بمعنى الاسئله يفه افو معكاب كيف يفريا לא, אני רוצה לראות את הדוד שלי. איפה? סלם אתה נתח חג שלנו את השם שלו. בוא, עשר. השם שלך? עשר. איפה הדוד שלי? איך קוראים לך? שוי סמאג? לא יודע. אתה יודע איך? אני שכחתי שם שלי. אתה לא יודע? לא, אני לא מדברת אותך. למה? שוי סמאג? איפה הדוד שלי? אני רואה אותו בבוקר, הוא לוקח הדוד שלי. עתיני, אין לי תעודה עכשיו. אה, אין לך תעודה עליך. עכשיו אין. אין תעודה. בבית שמה. אוקיי. גם את זה. אני מצלם בצלם. נכון. יש נאסר בוא, תדבר עם נאסר. לפחות תצלם אותי מחייכת.